סופים יקרים שלום, והיום נשוחח על אחת המידות שאנחנו חיים איתה, הפחד. האם הפחד זה דבר חיובי, דבר שלילי? מה היהדות אומרת על הפחד? אולי צץ בראשנו האמרה הידועה, אשרי אדם מפחד תמיד, טוב לפחד. ננסה לצלול אל ים הפחד. ונראה שלפעמים טוב לפחד ולפעמים לא טוב. בכלל, שיהיה בידינו אולי השליטה בפחד, זה יהיה הדבר החיובי ביותר. נצא לדרך ביחד. המידות והטבע של האדם, יש בו תמיד את שני הצדדים. הקיצוני לכאן והקיצוני לשם, בכל דבר ודבר. יש עצלן, אין לו כוח לעשות שום דבר. יושב רגל על רגל, זה צד אחד של המפה. הצד השני, מהו? הפזיז. מי שפזיז עושה דברים מהר, בלי לחשוב, לא באמצע. מה האמצעי? בואו ניקח את מידה האמצעית. מה אנחנו צריכים להיות? יש עצלן מצד אחד, פזיז מצד שני. מה אנחנו צריכים להיות? הזריז. זריזות, יש בה משהו קצת מהר, אבל... מחושב, בלי מהירות. אנחנו עושים את הדבר עם מחשבה, לא בפזיזות, לא במהירות כזאת שאיבדנו לרגע את המחשבה. מצד שני, לא בעצלות, לאט, לא זז, זריז. תופס את הדבר, חושב ויוצא לדרך. יש לנו את הקמצן מצד אחד. קמצן, מקמץ, לא רוצה לתת. מצד שני, פזרן, מפזר, מפזר את הכסף שלו. הן לדברים טובים, והן כמובן לדברים שליליים, אבל גם לדברים טובים, במידה מסוימת צריך להיזהר מהפזרנות. קמצן ופזרן. מה מידת האמצע? מידת האמצע היא הנדיבות. להיות נדיב. דוד המלך אומר בתהילים, פסוק שיש בו סתירה בין תחילתו לסופו. פיזר נתן לאביונים. וצדקתו עומדת לעד. תיתן כסף לצדקה, תן כסף לאביונים, תחיה את העניים, הצדקה שלך, צדקתו של אותו אחד שעושה את זה, עומדת לעד. תהיה לאורך זמן, לנצח. ואני שואל אתכם, מוריי ורבותיי, פיזר נתן לאביונים? אם פיזר, לא נתן, ואם נתן, לא פיזר. לפזר הכוונה היא מפזר, עומד, מי שרוצה, פש, פש, נותן. מחלק, נתן הכוונה היא, נתינה היא מחושבת, אני נותן לפלוני, אני נותן לאלמוני, אני מחלק את הנתינה שלי בצורה מאוד מדודה, אני לא מפזר אותה. פיזר נתן לאביונים, אומר דוד המלך בתהילים, פיזר נתן לאביונים וצדקתו עומדת לעד. מי שיפזר וייתן או פיזור בצורת נתינה, צדקתו עומדת לעד, וכאן כבר תמונה התשובה. אכן לפזר זאת מידה שלילית. גם אם אתה נותן צדקה, תבדוק למי אתה נותן, תבדוק באיזה מידה אתה נותן. אדם אסור לו לפזר את כל כספו, מה יישאר לך? בסוף אתה תצטרך להסתובב ברחובות ולבקש צדקה. אדם יכול לתת חומש מכספו, מהרווח, הוא יכול לתת יותר מחומש. את הקרן הוא צריך לשמור. אלוקים נתן לנו כסף לא בשביל שנשתולל עם הכסף. לא בשביל שנפ... שנפזר את הכסף, הכסף ניתן לנו, לכל אחד ואחד. צריך לשמור, לפזר אותו מצד אחד, אבל בצורת נתינה. זאת אומרת, פיזר נתן, אכן יש פה סתירה בין הפז... הפזר לנתן. הפיזור לנתינה, פיזור זה משהו חזק, גדול, מהר, נתינה זה משהו קצוב על ידי מחשבה. נכון, צריך לחבר את שני הדברים? פיזר נתן לאביונים וצדקתו עומדת לעד. אנחנו רוצים שהצדקה שלנו תעמוד לעד, תהיה לנצח, תהיה משהו שיש בו נצחיות. פעם פגש אותי אדם עשיר גדול באירופה ואמר לי, אני תרמתי סכום כסף גדול מאוד לאיזו מטרה של אור. נברשות באיזשהו רחוב מסוים בירושלים. אמרתי לו, יפה מאוד, אבל בליבי כאב לי. יש כל כך הרבה אפשרויות באותו סכום, הוא דיבר איתי על סכום של כחצי מיליון דולר. אני לא אומר שהדבר שהוא עשה זה דבר לא נכון ולא טוב, דבר שלילי לא הייתי אומר. אבל לעומת זאת, יש כל כך הרבה אפשרויות מה לעשות מחצי מיליון דולר. איזה אפשרויות. איזה צדקה, איזה הרחבה אתה יכול לתת למשפחות, לאנשים. אז לכן, פיזר נתן לאביונים. כל מידה ומידה שיש לאדם, הכותרת של ההרצאה שלנו הייתה הפחד. גם לפחד צריך לתת את המקום האמצעי, ולדעת מתי להשתמש כראוי, ומתי השימוש בפחד הוא שימוש שלילי. לחפש את דרך האמצע, הרמב״ם, רבי משה בן מימון. בכל כתביו, מדגיש את הנקודה הזאת של הליכה של דרך האמצע, היא החשובה ביותר לאדם בעולם, וזה מה שמוביל אותו תמיד להצלחה. כי אדם שקיצוני לכאן ולכאן, תמיד נתקל בבעיות חמורות מאוד. וזו העבודה של האדם, כי הטבע שלו מוליך אותו למקומות השליליים. למ... לאו דווקא למקומות השליליים, אלא למקומות הקיצוניים. הקיצוניים לכאן ולכאן. מצד אחד, עצלן ומצד שני פזיזות. עצלנות ופזיזות, אמרנו, יש לנו דרך אמצע. זריז, משהו מהר, אבל עם שיקול הדעת. אם דיברנו על מידת הפזרן או קמצן, יש לנו דרך האמצע. נדיבות, נדיב. יש לו משהו עם הלב, אבל הוא משתף את השכל. הבאנו את דברי דוד המלך, פיזר נתן לאביונים, וצדקתו עומדת לעד. כל כוח שיש לאדם, צריך לנתב אותו למקום של תועלת. ויש הרבה כוחות לאדם, וכל אדם בעולם נולד עם כל כך הרבה כוחות, שאי אפשר לתאר אותם, וגם הכוחות שלו שונים באמת כמעט עולם ומלואו בינו לבין חברו, בינו לבין אחיו. כל אדם מאיתנו, כל אחת ואחת מאיתנו, יש, לה, יש לו שוני אדיר בכוחות שלו, בין מה שהוא לבין מה שהסביבה שלו. הנתונים, הכישרונות, החוכמה, הכוח הפיזי, הכל. כל אחד, כל החבילה שלו היא שונה לחלוטין. הוא צריך לקחת מהחבילה את הכוחות ולנתב אותם לחלקים החיוביים. ניתוב כזה שיביא אותו להצליח, בכל התחומים, לאו דווקא בתחומים רוחניים, אלא גם בתחומים גשמיים, בהצלחה עסקית. אם אדם ייקח את הכוחות שלו וייקח אותם למקום הקיצוני, לפעמים, יש פעמים מסוימות שאדם צריך להיות קצת קיצוני, אבל... זה שזה יהיה מדוד, שידע שאותו רגע הוא עושה דבר קיצוני. זה דבר טוב, אבל רק לפעמים. שידע תמיד לשמור את הדבר. איפה צריך להשתמש בו לפעמים בצורה קיצונית, אבל תמיד לאזן אותו עם החלק הפחות חזק, הפחות קיצוני. אז הנחנו את ההנחה של פחד. פחד זה טוב או לא טוב? מה אתם חושבים? לפחד זה דבר טוב או זה דבר לא טוב? כל אחד עולה לו בראש עכשיו סיטואציה. פחד זה לא טוב. אתה הולך ברחוב, מפחד ממשהו, זה דבר לא כל כך טוב, זה לא מביא בריאות. לפחד מצד שני, בוא ננסה לחשוב ביחד. הפחד הוא דבר יכול להיות במידות מסוימות, בזמנים מסוימים, בסיטואציות מסוימות, הוא יכול להיות דבר חיובי מאוד. נתאר לעצמנו אדם שעולה לגג שמונה, תשע קומות, בניין גבוה, ואין לו פחד. הפחד נעלם ממנו. אין פחד. הוא מסתכל ללמטה, עוברים ועשבים, או, איזה נחמד, מתקרב, מתקרב, עם גג או בלי גג, עובר, עובר את הגדר, מסתכל על הגדר, עובר אותו. הוא לא מפחד משום דבר. זה טוב או לא טוב? בוודאי שזה לא טוב. הפחד כבר מקטנות, הוא דבר טוב, הוא שומר אותנו מלא להגיע חס וחלילה לסיטואציות הרבה יותר כואבות. זה שומר אותנו. אם אני מפחד, אני לא אעשה צעד שאולי יביא אותי לדבר שלילי, לדבר כואב. את הגוף שלנו אפשר לחקור. בשעה שאנחנו עכשיו מדברים ומשוחחים, יש אלפים של רופאים, מדענים וחוקרים שיושבים על כל מיני תופעות ומציאויות שקיימות בעולם, מחלות, תופעות. שיש בגוף האדם. מה אפשר לעשות? בודקים, חוקרים, מגיעים למסקנות, אפשר לבדוק אותם. גוף האדם הוא דבר ממשי, אפשר לנסות לעשות עליו ניסויים. יש בתי חולים שיש חולים שנעשים עליהם את הניסויים. אפשר לקבל תוצאות, ולפי התוצאות אתה יכול לבדוק היטב מה הדבר, ממה הוא נובע ומה... ואיזה דרכים אפשר לטפל בו. לעומת זאת, נפש האדם, הנפש שלנו, החלק הרוחני שלנו, ההרגשות שלנו, המחשבה שלנו, מאוד מאוד קשה לחדור אליה. גם עולם הפסיכולוגיה הגדול ביותר, שבאמת גם שם משקיעים אלפים אלפים בעולם, לנסות לחקור משהו בעולם הפסיכולוגי, בעולם המחשבה שלנו, איך הוא פועל, מה מניע אותו, גם הם בעצמם מודים שכל החקירות והדרישות וכל העבודה הגדולה ביותר יכולה להגיע למקסימום 20% מהעולם הרגשי והשכלי שלנו. השכלי הכוונה היא עולם המחשבה שלנו. כל אדם יכול להפעיל רק על עצמו, הוא יכול ללמוד, אבל ההפעלה, המערכת של המציאות, החיים והעולם מייצרים לכל אדם ואדם בעצמו את החיים שלו, ורק הוא יכול בעצמו לרדת לעומק נשמתו, לעומק השכל, להבנה אמיתית ולהכיר את עצמו. ואם דיברנו על נושא של פחד, פחד זה ממש דבר מאוד... משמעותי בחיים, כל אדם עובר במשך היום, לפעמים פחדים של רגעים, לחץ מסוים ממשהו, פחד מהעבר, פחד מהעתיד, פחד ממה יהיה. עובר, רצה, מחשבה רצה אצלנו בראש בכל מיני סיטואציות, מה יקרה פה, מה יקרה שם, מה יקרה, וזה מייצר אצלנו פחד, חלקו חיובי, חלקו שלילי. איך נוכל לשלוט בזה? איך נוכל לנתב את זה למקום הנכון, לדעת שכשאנחנו פוחדים ממשהו, זה דבר טוב. אדרבה, נאגור לעצמנו פחד מסוים, ולעומת זאת, פחד שהוא שלילי, אנחנו ננסה להסיר החוצה, ננסה לדלג על הפחד הזה, ננסה לעבוד עליו שזה לא נגיע לסיטואציה הזאת. אנחנו צריכים אבל לדעת היטב מהו הפחד השלילי ומהו הפחד החיובי, הטוב, שאנחנו צריכים להביא אלינו. כי אם נדע מה להביא ומה להסיר, נוכל ללכת בדרך הזאת שהפחד הוא יהיה דבר טוב בשבילנו. יעזור לנו להתקדם, יעזור לנו להצליח, יעזור לנו להגשים את עצמנו יותר ולא להפך. ולא ללכת אחורה, כי כשהפחד הוא שלילי, נחשוב רגע, כל אחד ואחד מאיתנו. כמה שכשיש פחד שהוא שלילי, שהוא מפריע לנו, הוא מפריע לנו להתקדם, מפריע לנו בביזנס, מפריע לנו בחברה, במשפחה, בלימודים, בעלייה הרוחנית שלנו, אנחנו מפחדים. זה מנתק אותנו, זה מפריע לנו את החיים, את הזרימה היומיומית שלנו. הגמרא מספרת, פעם אחת הלך תלמיד ברחוב, הלך אחרי רבי ישמעאל ברבי יוסי. תלמיד, תלמיד של רבי ישמעאל ורבי יוסי, הלך אחריו בשוק. רבי ישמעאל ורבי יוסי מסתכל על התלמיד, על אותו אדם, היה עם אחד מתלמידיו, מסתכל עליו ואומר לו, תגיד לי, אתה נראה לי מפוחד. היום אומרים, אתה נראה קצת לבן, קצת חיוור. קרה לך משהו? אתה לחוץ ממשהו? אמר לו התלמיד, אולי כן, אבל מה הבעיה? מה הבעיה להיות בפחד? נכון, אני בלחץ. הרי כתוב, אשרי אדם מפחד תמיד. שלמה המלך אומר. אשרי אדם מפחד תמיד. תפחד, זה דבר חיובי. לפחד, להיות בפחד. אז למה אתה, מורי ורבי, פונה התלמיד לרבי ישמעאל ורבי יוסי. למה אתה אומר לי, למה אני בפחד? נכון, יכול להיות שאני אכן מפחד, אבל אשרי אדם מפחד תמיד. אמר לו הרבי, לא. נכון שכתוב אשרי אדם מפחד תמיד, אולם יש עוד פסוק בנביאים. פחדו בציון חטאים. מי שחטא בציון הוא בפחד. מי שעושה דבר שלילי, נחשוב לעצמנו, יושב עליו איזשהו לחץ, איזה פחד. פחד מעצמו לפעמים, לאו דווקא מהסביבה, שיגלו את מה שהוא עשה. פחד פנימי. ולכן אומר לו רבי ישמעאל ברבי יוסי, הרבי, אומר לתלמיד, אני רואה שאתה בפחד מסוים, אתה במצב של פחד. יש לי חשש שעברת איזשהו חטא. עבר עליך משהו, עבר עליך משהו שלילי, שכתוצאה מזה התלבש עליך הפחד. אולי תספר לי, אולי אדע מה קרה לך, או איזה חטא עשית שנוכל ביחד לתקן. יש לאדם, לכל אדם, לכולנו, לכל אחד ואחד מאיתנו, יש את המודע ואת התת-מודע. ואנחנו יודעים, מודע הכוונה היא, הדברים שאנחנו שומעים, מנתחים ומייצרים לפי המידע שקיבלנו, זה המודע. הידע שאנחנו שולטים עליו, מקבלים אותו בצורה מסודרת, יודעים איפה להכיל אותו, איפה להכניס אותו, באיזה תא, מה להפעיל כתוצאה מהידע שקיבלנו. ויש את התת מודע. בתת מודע, יש הרבה הרבה דברים שאיתו אנחנו צריכים לעבוד. העולם הפסיכולוגי עובד כל כך הרבה על התת מודע. התת מודע נמצא בתוכו, אנחנו ח... רוב מן התת מודע, גם אם נחקור, לא נוכל להבין אותו עד הסוף. מה יש שם? אנשים מעבירים כמעט... הורים לילדים מעבירים דברים לתת מודע, באנרגיות, ב ב ב בראייה של עיניים. מסתכל עליו, מעביר לו איזשהו כעס מסוים, והילד מקבל את זה בתת מודע, זה יושב שם, הוא אפילו לא יודע. כשהוא מגיב איזושהי תגובה מסוימת, זה בא כתוצאה מהתת מודע. השלילי לפעמים התת מודע הוא חיובי. האורח חיים כותב באחד מפירושיו לתורה. הפחד נמצא בעיקר בתת מודע. אם הפחד נמצא במודע, אנחנו יכולים לשלוט עליו. מה הכוונה במודע ובתת מודע? עוד כמה פרשיות, אם נסתכל בתורה, יש סיפור מאוד מעניין. אדם יוצא למלחמה, מלחמה, מלחמה בעם ישראל, יוצאים עשרות, מאות, אלפים, ואז נעמדים שוטרי העם. ואומרים, רגע, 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 לפני שאתם יוצאים למלחמה, יש לנו כמה הודעות. למסור כמה הודעות ולשאול כמה שאלות. א', מי שבנה בית ולא חנכו, ילך וישוב לביתו. בנית בית, כל כך הרבה שנים טרחת, עכשיו תצא למלחמה, חס וחלילה, אולי תיפגע במלחמה, תישאר בבית, אל תצא למלחמה. לעומת זאת, לא הייתי אומר לעומת זאת, אבל המשך... הדיונים שהשוטרים מעבירים לעם, דבר ראשון, כמו שאמרנו, מי שיש לו בית ולא גר בבית, תלך תגור עם המשפחה בבית. מי שהתארס לאישה ולא התחתן, תישאר, תתחתן איתה. היא תישאר בלחץ כל הזמן, הרבה יותר קשה מאשר מי שכבר נשוי כמה שנים, או שלא התחתן או שלא התארס בכלל. והדבר השלישי... שהשוטרים נעמדים ומודיעים לפני כל האלפים שעומדים לפניהם. יוצאים למלחמה ומודיעים להם כמה הודעות. ההודעה השלישית הייתה היא, מי האיש הירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו. מי שירא ורך הלבב. מי שפחדן, מה הכוונה פחדן? האיש הירא ורך הלבב, ירא, ירא, זה פחד, יראה. ממה הוא מפחד? מסבירים המפרשים, רש"י הקדוש מביא דברי המדרש, ממה הוא מפחד? מהאיש הירא ורח הלבב הירא, הכוונה היא מעבירות שבידו. יש לו עבירות, יש לו חטאים. אז עכשיו כולנו נשאל, נו, אין צדיק אשר יעשה טוב בארץ ולא יחטא? אנשים רבים וטובים לצערנו הרב עשו שם חטא, שם עוון, ואולי יש להם איזשהו פחד מהחטא <coughs> והעוון. אז אולי נגיד שאף אחד לא יצא למלחמה? יש אחד שאפשר לומר עליו, נקי מכל רבב. ולא רק שנקי, אז הוא גם לא מפחד משום דבר. התשובה היא, מוריי ורבותיי, מהאיש הערב ורח לבב, מסבירים המפרשים, החטא יושב אצלו. הוא לא התנקה מהחטא. הוא לא ידע להסיר את הפחד הזה שהתלבש עליו כתוצאה מהחטא. וכמו שדיברנו קודם, פחדו בציון חטאים. כשאדם עושה חטא, יש לו פחד. עוד ננסה עוד מעט להסביר, הרי לעומת זאת שלמה המלך אומר, אשרי אדם מפחד תמיד. הפחד הוא דבר חיובי. טוב לפחד, אז למה מי שעשה חטא ומפחד, אנחנו קוראים לו שלילי. פחדו בציון חטאים, אתה חוטא. מי האיש הירב ורך הלבב ילך וישוב לביתו. אתה עוד מפחד מהחטא שעשית, תשוב הביתה. לא יהיה לך את הכוח, את העוצמה, לצאת למלחמה ולנצח. אתה חלש. אנחנו יודעים שהפחד לפעמים מחליש אותנו, מחליש אותנו מורלית, לא רק גופנית, גם גופנית זה מאוד יכול להשפיע. אדם שמפחד יכול להשפיע בצורה מאוד חזקה על הגוף שלו. אבל זה השלב השני. השלב הראשון זה דבר ראשון כשאדם מפחד בפחד השלילי. ננסה עוד מעט להסביר שוב פעם. אני חוזר ומדגיש ש... ננסה להגיע למסקנות מתי הפחד הוא שלילי, מתי הפחד הוא חיובי, אבל כשיש לו פחד שלילי, זה פשוט מרת... לא נותן לו, לא נותן לו, מרתק אותו. הוא נשאר פשוט בצורה חלשה כל כך, שהוא לא יוכל לצאת למלחמה כראוי. הן מבחינה רוחנית, הן מבחינה מורלית והן מבחינה פיזית. המלבים <coughs> בפירושו לנביאים, מסביר הסבר דקדוקי בעברית. מה ההבדל מ"מפחד" ל"פוחד"? אתם יודעים, מוריי ורבותיי, בעברית כל מילה יש לה הרבה משמעות. כל אות בעברית יש לה משמעות, לשון הקודש יש לה משמעויות עמוקות, ו... נסתרות חלקן, אבל עמוקות מאוד, וכל מילה יש לה את המשמעות המדוקדקת ביותר, וזה לא רק נותן לך הגדרה לדבר. שולחן, שעון, זה נכון. זה לא רק קורה לו בשם, אלא יש תמיד מילה שהמשמעות שלה היא מגדירה את הדבר בצורה עמוקה. אומר המלבים, מה ההבדל מ"מפחד" ל"פוחד"? אני חושב שעל פי הסבר המלבים, נוכל לדעת היטב מהו הפחד השלילי ומהו הפחד החיובי. אומר המלבים, מפחד, המם, שאנחנו מג, מקדימים למילת הפחד, מפחד, הכוונה היא מביא לעצמו פחד. זה המם. לעומת זאת, פוחד, זאת מציאות. אני פוחד עכשיו, הפחד הזה, הוא בא אליי בלי שאני אוכל להביא אותו אליי. הוא בא אליי בפתע פתאום. אדם הולך ברחוב, פתאום מישהו קופץ עליו, הוא היה בפחד. הוא פחד מהסיטואציה. אבל הפחד הזה בא אליו בצורה שהוא לא שלט על הדבר. הוא לא שלט על הסיטואציה. הוא לא שלט על המקרה. הוא לא שלט על זה. זה קרה לו ברגע אחד. מאוד פחד. אדם הולך ברחוב, רואה קטטה, נכנס לסיטואציה, הוא מפחד. השתמשתי כרגע במילה מפחד, כי זה הסלנג העברי. בלשון הקודש יש שוני גדול מאוד ממפחד לפוחד. כמו שהמלבים אומר, כמו שהקדמתי. מפחד הכוונה היא, מביא לעצמו את הפחד. מביא פחד, אז הכוונה היא, זה דבר חיובי מאוד. כמו שהקדמתי בהתחלה, נתאר לעצמנו אדם שיעלה לגג של בניין בין 8, 10, 15 קומות, ולא יהיה בידו הפחד. הוא לא יביא לעצמו פחד. אוי ואבוי, מה הבן אדם הזה יכול להגיע? הוא יעמוד בשפת הגג, יעבור את הגדר. ויכול ליפול בקלות. חייו יהיו בסכנה, וזה לא רק בגג, בכל מקום. <coughs> אדם נכנס לגוב עריות. אם אין לו את הפחד, אם הוא לא מביא לעצמו פחד, המם של הבאת הפחד מביא פחד, מפחד, חס וחלילה סופו יכול להיות מר, רב ומר. לעומת זאת, אם הוא מביא לעצמו את הפחד והוא שולט על הפחד, זה דבר חיובי. ויותר מזה, אם פעם אחת ניכנס ללונה פארקים הגדולים בעולם, אפילו במקומות לא כל כך גדולים, נוכל לראות אנשים שמשלמים כסף, משלמים כסף לפחד. עולים על, על, על רכבות הרים מטורפות ביותר. יש ברוב המקומות שאנשים נכנסים לתוך קופסה ומעיפים אותם בגובה עצום. לכל הכיוונים, ועד כדי כך, לא סתם שהם באמת נמצאים בפחד ובהיסטריה, יש וידאו שמסריט אותם בכל רגע ורגע, ולמטה אנשים צופים מאות, לפעמים אלפי איש צופים בסיטואציה, וואו, איזה יופי לראות מישהו שצורח ונמצא בלחץ. אז את אלה שנמצאים למטה ורואים את הסיטואציה, בשבילם זה מאוד נחמד, מסתכלים ורואים אדם שמשתולל ונמצא באוויר, אבל אותו אדם שילם על התענוג. מישהו היה רוצה שאנחנו, שאני אקח אותו? ואזרוק אותו בגובה כל כך גבוה, ככה, בלי שהוא ידע. זה הרי פחד פחדים. אז למה אדם הולך ללונפאק ומשלם כסף בשביל לפחד? התשובה היא, מוריי ורבותיי, תשובה מאוד פשוטה. כשאני שולט על הפחד, אני מייצר לי את הפחד. זה דווקא אתגר, זה אנרגיות. זה אנרגיות טובות. אני מייצר, אני מביא עליי פחד. זה טוב, אני נהנה, אני סיימתי את זה. פחדתי קצת, אבל ידעתי לקראת מה אני הולך, ידעתי ממה אני הולך לפחד, סיימתי, או, הלך, זה יצא טוב. יש הרבה אנשים ש... שאכן, דווקא בלונה פארקים האלה, באמת לא, לא רוצים, לא לשלם, ואפילו שישלמו להם, הם לא מסכימים לעשות את אותם אה, מתקנים מסוכנים או, או מפחידים מאוד. יכול להיות שהם בכלל לא מסוכנים, אבל הם מאוד מפחידים. למה? הם אומרים לעצמם, יש לי מספיק מה לפחד בעצמי, אני לא צריך להביא לעצמי עוד פחד. אבל כמו שאמרתי, זה שונה לחלוטין הפחד שאדם הולך ברחוב ופתאום נמצא בסיטואציה שהוא נמצא בפחד, מאשר הוא מביא לעצמו את הפחד. והרבה מן הפחד שאדם מביא לעצמו, הוא נקרא הפחד החיובי. טוב שאתה עושה כך. כי ככה אתה מזהיר את עצמך, ככה אתה מרחיק את עצמך מהדבר, בשביל שלא תיפול בו. וזה גם בדברים הרוחניים וגם בדברים הגשמיים. אדם שמפחד מדברים שליליים, הוא מנסה לשדר לילדים שלו, חינוך הילדים. כדאי לפחד מכל מיני דברים. כשאתה מפחד בצורה חיובית, בצורה נורמלית, בצורה שאתה מערב את השכל והרגש ומסביר ממה צריך לפחד, הפחד הזה הוא פחד חיובי. הוא פחד כזה שאולי גם יכול להסיר ממך את הפחדים השליליים. פחד שלילי לעומת זאת, פחדו בציון חטאים. אומר רבי ישמעאל ברבי יוסי בגמרא לתלמיד שלו, אם אתה חוטא... אתה פוחד כי אחרי שעברת את החטא, אחרי שעשית דבר שלילי, בא עליך הפחד בלי שאתה שולט עליו. אתה מרגיש מפוחד. ואם אתה מרגיש מפוחד, אתה בצרה צרורה. אתה צריך להשתחרר. אתה צריך להבין את התת-מודע שלך, להביא אותו למודע ולנסות לנקות את עצמך על ידי התשובה. אתה חושב, מה זה התשובה? אדם חושב מה עשיתי, לא אעשה דבר זה שוב. להבין קודם כל את הבעייתיות של, של המעשה שנעשה, להבין את חומרת הדבר, זה אוטומטי משחרר. היום אתה בא לפסיכולוג, הוא אומר לך, תדבר. מה הכוונה תדבר? תפרט את הדברים, תתחיל להבין אותם, זה ישחרר ממך את הפחד. ברגע שזה ישחרר ממך את הפחד, כדאי שתביא עליך פחד חיצוני. הפחד הזה ישמור עליך. אדרבה, יסגור אותך קצת, אבל ינווט אותך ויוביל וי... אותך בכביש בדרך הנכונה. אדם שמפחד, כמו שאמרנו בדברי המלבים, אם המם מביא לעצמו פחד, זה דבר חיובי. פחדו בציון חטאים, אומרת הגמרא, כשהפחד בא מיד, בא בצורה שאני לא שולט על הפחד, הפחד הזה הוא באמת פחד שלילי. חנוך לנער, שלמה המלך אומר, חנוך לנער על פי דרכו. על פי דרכו, שלמה המלך לא אמר לנו, על פי רצונו. היום זה פופולרי מאוד להגיד, חנוך לנער על פי דרכו, תן לילד לעשות מה שנראה לו, מה ש... זה לא על פי רצונו, על פי דרכו. תייצר לו מסלול כזה שהוא יוכל להצליח בו. על פי דרכו, תיצור לו דרך נפרדת מאחרים. לא לתת חינוך גלובלי, כללי. לכל אחד ואחד צריך את הדרך שלו. אבל לא על פי רצונו, כי רצונו זה לעשות ככה, לעשות ככה. אם לא ניצור את הפחד לילדים שלנו בחינוך, הם יכשלו בדרך. גם כי אזקין, אומר שלמה המלך, לא יסור ממנה, אם תבנה לו דרך, הוא ייסע ישר בכביש. לפעמים נוסעים, עולים, יורדים, ימינה, שמאלה, אבל הוא נוסע על הדרך הנכונה, הוא יגיע ליעד. לעומת זאת, אם אנחנו לא ניצור לו פחד, גם לעצמנו מפחד, אבל גם ניצור לילדים שלנו, לסביבה שלנו, את הפחד הראוי, הם יפלו אחרי זה בסיטואציות כאלה שהפחד יבוא עליהם בצורה שהם לא שולטים, זה גם יכאב יותר וגם יהיה הרבה יותר שלילי. צופים יקרים, למדנו היום על מידת הפחד. טוב לפחד או שלא טוב לפחד? זאת הייתה השאלה ששאלתי בתחילת הדרך. אני חושב שעכשיו, בסוף הדרך, אנחנו יכולים להגיד, טוב לפחד להביא את הפחד עלינו זה טוב, אבל לפחד בצורה הזאת שהיא סיטואציה שאנחנו לא שולטים עליה. מגיע עלינו פחד, אנחנו באמת מגיעים לסיטואציות קשות מאוד, שאנחנו תמיד נתפלל לאלוקים שלא יביא אותנו לידי פחדים כאלו שאנחנו לא שולטים עליהם. כך נוכל ללכת בדרך צליחה לכל אחד ואחד מאיתנו, ושיהיה לנו אך טוב. שיהיה לכם המשך צפייה נעימה, כל טוב ולהשתמע.